טוב, שלום וברכה מוריי ורבותיי. זה לא עובד או כן עובד? זה עובד, זה עובד. 1-5. עובד? כן. שלום וברכה. היום יש לנו בפרשה שני עניינים עיקריים. האחד זה קבורת שרה אמנו, והשני זה השידוך של יצחק אבינו. שני עניינים עיקריים. לא יודע למה, אבל בא לי להתחיל מהעניין של השידוך, אפילו מסוף העניין של השידוך. כתוב בגמרא שאסור לאדם שיישא אישה עד שיראנה. למה? שמה תתגנה בעיניו, נו, אז מה? היא תתגנה. שיגרש אותה. מה? והתורה אמרה, לא תשנא אחיך בלבביך. זה הבעיה. אדם מגרש, זו אופציה. אפשר לגרש. אנחנו לא אוהבים שזה קורה, לא אוהבים שזה קורה, אבל זו אופציה. אבל התורה אמרה, לא תשנא אחיך בלבביך. לכן אמרה התורה, אמרו חכמים, קודם כל תלך לראות אותה. ואם תמצא חן בעיניך, אז מצוין, שלא תתגנה אחר כך, ויהיה מצב של לא תשנא אחיך בלבביך. זאת אומרת, אחיך כולל את אשתך. מאיפה יודעים שאסור לשנוא את אשתו? לא תשנא אחיך בלבביך. ומאיפה יודעים שצריכים לאהוב את אשתו? ואהבת לרעך כמוך. בא הרמב״ם. ופוסק להלכה שאדם חייב לאהוב את אשתו כגופו ולכבדה יותר מגופו. מה זה לאהוב את אשתו כגופו? זה דין באישה? יהודיה לא, אז חייבים לאהוב אותה. מה הרמב״ם חידש בעניין שאדם חייב לאהוב את אשתו? מה אשתו? מה זה שרישו לאשתו? הוא יודע שזה לא כזה פשוט, אז הוא אומר, אף על פי כן. למה דווקא אשתו? כך שואל הרב... מה? זה עמוד 101. הרב דרש יעקב, רב יעקב חזקיהו פיש. הוא אומר שרב יצחק זילברשטיין שאל את השאלה הזאת את רב חיים קניבסקי. מה הרמב״ם חידש? צריכים לאהוב את אשתו, בטח, יהודיה. ענה לו רב חיים קניבסקי שיש גמרא במסכת נידה. הגמרא אומרת שרבי עקיבא אומר שלושה דברים הקדוש ברוך הוא שונא את מי שעושה את זה, ואני איני אוהבם. אומר רבי עקיבא, יש יהודי שאני לא אוהב אותו. יש מצווה בתורה ואהבת? אני לא אוהב אותו. למשל מי? אדם שנכנס הביתה בלי לדפוק בדלת. כל שכן לבית חברו. אז זאת אומרת, זה עניין של דרך ארץ. והוא לא מתנהג בדרך ארץ, אני לא אוהב אותו. אמר לו רב חיים, והחידו של הרמב״ם, שגם אם אשתך נכנסה הביתה בלי לדפוק עליהם, אתה חייב לאהוב אותה. כאן זה היותר מהאהבת הרגיל. שלושה, הקדוש ברוך הוא שונן ואני איני אוהבן, אז כאן יש מצווה לאהוב את האישה אף על פי שהיא תעשה דבר כזה. זה מה שהרמב״ם חידש. כך ענה לו רב חיים. הוא לא מסכים איתו, הרב פיש, יעקב חזקיהו פיש. הוא אומר, אני לא מסכים עם רב חיים, בכלל בהבנה של הגמרא הזאת. מה הכוונה, שלושה, אני, הקדוש ברוך הוא שונן ואני איני אוהבן. את מי? את האנשים שעושים את זה או את המנהג הזה? את ההתנהגות הזאת אני לא אוהב, או את האיש שעושה את זה? רב חיים דיבר, רב חיים אומר שהכוונה לאיש. הוא אומר, ואני מבין שלא זה הכוונה. שלושה דברים, ההתנהגות הזאת, הקדוש ברוך הוא שונא, ואני לא אוהב. אבל להגיד שאני לא אוהב את האיש, מי אמר? ככה הוא מבין את הגמרא. ולכן הוא אומר הסבר אחר. אנחנו יודעים שאיך היו קורטים פעם ברית? פסות. לא, בין הבתרים. היו חותכים בהמה לשתיים, חצי חצי, ועוברים באמצע. מה זה המשחק הזה?
מה זה המשחק הזה? התשובה היא, כמו שזה משלים את זה ובלי זה הם לא שלמים, כך אדם קורת ברית עם השני, אז הוא בעצם אומר, בוא נעבור בין הביתרים, שאנחנו שנינו לא מושלמים אחד בלי השני, וזה הברית. אדם שמתחתן עם אישה, הוא קורת איתה ברית, וזה השלימות של שניהם. עד איפה צריכה להגיע השלימות? הרבה יותר מאשר עם יהודי רגיל. וזה הסיפור המפורסם על רב אריה לוין, שהלך לרופא ואמר שהרגל של אשתי כואבת לנו. הרגל של אשתי כואבת לנו זה אומר להיות ממש חלק אחד, וזה הכוונה שאדם חייב לאהוב את אשתו כגופו. ככה הוא מסביר. אז אצל יצחק אבינו כתוב בפורש בתורה שהוא הביא אותה אוהל השרה אמו, ויאהביה, כמו שהתורה מצווה שאדם חייב לאהוב את אשתו, וינחם יצחק אחרי אמו. זה מה שכתוב כאן. אז בעניין הזה להוסיף מילה שכבר חלק גדול מזה אמרנו בעבר, וכבר מודפס במתוק האור. הרב אברהם סבא, החכם הספרדי שהיה בימי רבי יוסף קארו בצפת, יש לו ספר שנקרא צרור המור, והוא אומר כך: אנחנו יודעים שהרבה פעמים יש בעיות בין החמות להקלה. מה הסיבה של הבעיה הזאת? הקנאה. בעצם אדם חייב לאהוב את אשתו, וזה קודם לאהבה שלו לאמו. אם יש אמא שלא מפנימה את זה, והיא מתערבת ורוצה את האהבה של הבן שלה יותר מאשר של שהוא יאהב את אשתו, אז זה לא בסדר, וזה גורם צרות גדולות. אדם חייב לתת לאשתו את הקדימה. אם הוא עושה את זה כראוי, אז האמא מקנה. למה? אשר טיפחתי וריביתי, אויבי כילם. אני 20 שנה רצתי איתו לרופאים, אני 20 שנה לא ישנתי בלילות בשבילו, ועכשיו היא לוקחת את כל האהבה. אז זה יוצר קנאה, ועד איפה זה מגיע? עד דבר נורא, שחזל אמרו שאישה, מקבלים את העדות שלה לגבי להתיר אישה לשוק. אם היא תבוא ותגיד, ראיתי את פלוני שהוא מת, אז היא מתירה את העגונה לשוק. אבל יש 5 נשים שלא יכולות להעיד את זה, אחת מהן זה החמות. ולמה? כי אנחנו חוששים שהיא רוצה להרוס את החיים של הקלה שלה. עד כדי כך, היא תבוא לבית הדין ותגיד, אני ראיתי את הבן שלי מת. והכל בשביל מה? כדי שאשתו הולך תתחתן עם מישהו אחר, ובסוף כשהוא יחזור, היא תצא מזה ומזה. הרי זה דרגה נוראה של שנאה. והוא אומר עוד, הרב סבא, הצרור המור, שהעולם אומרים שכשיגור זאב עם כבש, תגור קלה עם חמותה. טוב, אחרי כל ההקדמות האלה, אז אומר הרב צרור המור, זה מה שכתוב כאן, ויביאה אוהל השרה אמו, ויאהביה כמו שהתורה מצווה. ואז הוא חשב, אוי ואבוי, אני מקיים את המצווה לאהוב את אשתי, אם אמא שלי הייתה פה עכשיו, היה מתחיל להיות שמח. אז וינחם יצחק הררי אמו, ברוך השם, היא כבר לא נמצאת. עד כאן. אמרתי את הפירוש הזה פעם לרב ניסים קרליץ. הוא כעס, כל כך כעס. מי אמר את זה? מי אמר דבר כזה? אז אמרתי לו, אז אמר לי, יש לו הסכמה לספר? אמרתי לו, מה זה הסכמה? הוא בזמן הריזל. אמר לי, כעס שהרב אלשיך היה צריך להסכים לו. ממש כעס. אחרי זה פעם אחרת הייתי אצל הרב שטיינמן. הוא שמע את זה והתגלגל מצחור. הוא ממש צחק, הוא אמר לי, גירך, הוא צודק. אז הוא שואל אותי, יש לך את הספר? אז אחרי זה הלכתי לרב צבי גרינויז. אמרתי לו, אני לא מבין, 2 תלמידי חכמים גדולים, שומעים את אותו פירוש, אחד מתרגז ואחד כל כך נהנה. מה הפשט? אז הוא אמר לי, זה פשוט. אם מישהו מדבר ככה על האבות הקדושים, אז זה חוצפה, אי אפשר לדבר ככה. אז לכן, אבל מישהו קרא לי כעס. אז למה הרב שטיינמן צחק?
כי הוא לא דיבר על האבות הקדושים, הוא דיבר לקהל שעומד מולו. רק הוא ישתמש בפסוק. לכן הוא צחק. אז שאלתי את הרב שטיינמן, ולמה היום, אני לא יודע, לי יש אישה ויש לי גם קלה. לא ראיתי שהם במצב של אל תניקח שנאה, בכלל אין שנאה, אבל בטח שלא כזאת. ואני חושב שאצל רוב האנשים זה לא רואים כזה שנאה. יש לפעמים אולי, לא, זה לא כמו אמא אולי, אבל עד כדי כך. אז הוא אמר לי... אבא הולך מהילד לרופא, אז פעם רב דויב יופי, המשגיח של כפר חסידים, אמר לי על זה שהסיבה היא פשוטה. פעם אהבה הייתה אהבה, וממילא גם השנאה הייתה שנאה. היום הכל סינתטי, האהבה זה לא אהבה, אז גם השנאה לא שנאה. ככה אמר לי רב דויב, אבל הרב שטיינמן לא הסכים עם זה. אמר לי, הסיבה היא אחרת. פעם גרו בחמולות. אדם התחתן, הביא את אשתו לחמולה. ואז הגברים בבוקר יצאו לעבודה, והנשים נשארו בבית לטפל בבית. נו, ומי הייתה המפקד? השוויגר. ואת תעשי היום פיתות, ואת תעשי היום כניסה, והנה, זה אל סיר לחץ כזה, שברור שהייתה שנאה. היום לא גרים ביחד. אז באים פעם לשבת, זה לא סוף העולם. שאלות הרבייה שלי, שזה מותר שהם יתייחדו, שזמורת. אז מה יהיה היום? יכלו לשאול אותו גם, האם היום חמות יכולה להעיד על קלטה שהיא מותרת לשוק? אז ברור שזה אותו דבר. מה זה דין הדגמור? דין הדגמור אי אפשר לשנות. מה? נו, אז מה, אצל אשתו זה לא ככה? מי אמר שזה לא ככה? לא נראה לי שאתה צודק. אולי, אבל לא נראה לי שאתה צודק. רבותיי, למה חזרתי על הדברים האלה? כבר אמרתי אותם בעבר והם כבר מודפסים במתוק האור. על החלק הזה שאדם צריך לדעת שאשתו היא קודמת לכל דבר. אשתו היא קודמת לכל דבר. זה החלק שצריך להדגיש, וזה חשוב מאוד. כי אם לא, האישה, כשהיא רואה שהיא לא הכי חשובה, זה גורם דברים נוראיים. זה גורם דברים נוראיים. גם בחלק מול חמותה, אבל לא רק. האישה צריכה לדעת שהיא הכי חשובה. וזה לפעמים... לפעמים זה יכול להיות גם עם בן אדם ש... כל דבר, כל דבר, טוב, אתה יודע, לא רוצה לדבר, דבר, מספיק. עכשיו בעניין של... העניינים האלה של השידוכים עדיין, היה פעם בחור שהיה לו ספק גדול לפני החתונה אם לבטל את השידוך. לא ידע, כן, לא. היה לו ספקות, אז הוא הלך לרב אלישיב. הרב אלישיב אמר לו, תגיד, אם היא הייתה האישה היחידה בעולם, היית מתחתן איתה או לא? אז הוא אמר, כן. אז אמר לו, אם ככה, היא האישה היחידה בעולם. מה זאת אומרת? הרי אשתך היא היחידה. אם זה כזה מין פגם שלא היית מתחתן איתה אפילו אם היא הייתה היחידה בעולם, זה משהו אחר. אבל אם זה לא זה, אז אשתך היא היחידה בעולם. אז ודאי שזה טוב. בעניין של ענן קשור על ההר. הוא ראה, לא על ההר, סליחה? מה אתה אומר? בסדר. אתה יודע שיש בדיחה שבוע שאחד רצה מהרופא שייתן לו תרופה לחיי נצח. אתה רוצה לומר לו, לך תתחתן. אתה אומר לו, זה ייתן לי חיי נצח? הוא אמר לו, לא, אבל זה יוריד לך את החשק לחיות הרבה. יהיה לגלך. היום יום הולדת לשיעור, דרך אגב, בבינים. נכון. שנה 20. אני שומע מה שאתה אומר. זה הגישה, אני שיתוף. אתה יודע מה הזכרת לי עכשיו? היה פעם אחת בא לרב. אמר לו, הרב, יש לי בעיות עם אשתי, ואני ממש סובל ממנה וזה. אז הרב אמר לו, תתגרש. אמר לו, תתגרש, מה יהיה עם הילדים? אז אל תתגרש.
אבל הרב אני סובל ממנה הרבה. אז תתגרש. אז מה יהיה עם הילדים? אז אל תתגרש. סיבוב שלישי, סיבוב רביעי, אמר לו הרב, תשמע, יש לי עצה בשבילך. תלך לכומר. ותתנצר. אמר לו, כבוד הרב, שאלך לכומר להתנצר? מה זה יעזור לשלום בית? הוא אומר, לא, זה יעזור שאתה דבל את המוח לו ולא לי. זה מה שאתה אמרת עכשיו. טוב. העניין הזה שהענן, כן, הוא ראה, הוא הביא אותה האוהל השרה אימו, אז כתוב שהוא הביא אותה האוהלה, והיא נהייתה שרה, כמו שרה אימו, שראה שהעיסה, הברכה שוריה בעיסה, והנר דולק מערב שבת לערב שבת, ומה הדבר השלישי? הענן. מה הסיפור של הענן הזה? אז כתב הרב, זה מאוד יפה, הרב יוסף מאיר ברנשטיין, מקריית ספר, הוא אומר ככה, הקדוש ברוך הוא טבע טבע בבריאה, שבאוקיינוס יש מים, והמים האלה מתחממים והופכים להיות עננים. ואז מגיעה רוח, ולוקחת את הרוח, את העננים, למקום שצריך את הגשם, ולא באוקיינוס. אז זה כזה מין מחזור. אדם, יש לו כל מיני מידות בחיים. וזה נקרא ענן. למה? מלשון גשם. גשמיות. הרוח לוקחת את הגשמיות למקום שצריך את זה, ולא למקום שלא צריך את זה. כשהוא ראה את העניין של הקדושה אצלה, מה זה הקדושה? זה להשתמש בדברים הגשמיים שלך במקום שאתה צריך אותם, ולא להתפרק עם זה או להשתלט עם זה על כל החיים שלך. אז כשהוא ראה שאצלה הענן שורה על האוהל, זאת אומרת שהרוח מביאה את הגשמיות לאן שצריך, אז זה מצא חן בעיניו. יפה מאוד. זה מה שאמרתי עכשיו, עמוד 100. בעניין של השידוכים, אדם שברוך השם מצא את הזיווג שלו, מה אומרים? סימן טוב ומזל טוב. סימן טוב ומזל טוב. מה זה מזל טוב? שיהיה במזל טוב. מה זה סימן טוב? מה קשור סימן? אז אמר פעם הפוני ויז'רוב, הרי כתוב שאדם הולך לחזר אחרי האישה, ולא האישה הולכת אחרי האיש לחפש אותו, אלא הוא הולך לחפש. למה? כי הוא בעל העבידה. הרי הייתה צלע שלו, ולקחו, אז עכשיו הוא הולך לחפש. מי מחזר אחרי מי? בעל העבידה, מחזר אחרי העבידתו. נו, וכשהוא החליט שזה זה, מי על מה שזה זה? תשובה, צריך לתת סימנים, זה עבידה? לעבידה צריך לתת סימנים. אבל אם הוא נתן סימן טוב, אז מה זה טוב? סימן טוב ומה זה טוב? טוב, עכשיו בואו נלך קצת... עוד דבר אחד לפני שנלך לפי הסדר. בת כמה... לא בת כמה. לאברהם אבינו, הייתה בת או לא הייתה לו בת? הייתה. אתה אומר שהייתה. הכרת אותה גם. אז מה אתה יודע? אבל זה מחלוקת בגמרא. דעה אחת, שהייתה לו בת וקוראים לה בקול. דעה שנייה, שלא הייתה לו בת. וזה נקרא שהשם ברך את אברהם בקול. קודם כל צריכים להבין מה זה נקרא שלא הייתה לו בת, אז השם בירך אותו בקול. למה? אחד שיש לו בת זה לא ברכה? אתה בציניות אמרת את זה עכשיו? יש לו הרבה בנות. זה ברכה גדולה בת. יש אור בבית, לא הולכים לישון. בת זה ברכה גדולה. ועכשיו רבותיי, אז ממילא לא מובן למה כתוב שהשם ברך את אברהם בכל, זה שלא הייתה לו בת. למה שלא לא בת זה ברכה? דבר ראשון. דבר שני, אם נניח שכן הייתה לו בת, אז מה הוא הולך לחפש שידוך ליצחק באונלולו? הנה יש לך פה את הבת שלך. תחתן אותו איתה. אז למה לא התחתנו? לא הגיעו איתי. אז אתה אומר תירוץ אחד. השאלה אני שואל, אבל קודם כל זה לא שאלה שלי, זה שאלה של תוספות במקום. רק רגע.
תוספות שואל את זה, ותוספות אומר שהשאלה היא כמובן למאן דאמר שלבני נוח מותר להתחתן עם אחות, כי יש בזה מחלוקת, הלכה היא שאסור. אבל אם לפי המאן דאמר שלבני נוח מותר להתחתן עם אחות, אז למה יצחק לא התחתן עם אחותו וגמרנו? תירוץ אחד אומר תוספות שהיא עוד הייתה קטנה. תירוץ שני אומר תוספות, שנייה אחת. תירוץ שני אומר תוספות, שהבת הזאת הייתה בת של אברהם, אבל מהגר ולא מישרה. הייתה לו בת. קוראים לה בכל, אבל היא הבת של הגר. הוא לא רצה לחתן את יצחק עם הבת של הגר. זה לא בת של ברכה. מה? זה לא בת של ברכה. כן, לא רוצה. אז זה שואל, כבודו, מה אתה אומר? הייתה קטנה, זה תירוץ. ובת כמה הייתה רבקה? בת שלוש. אז מה יעול מהי מהי? ככה שואל כבודו, מה השם שלך? אורן. והתירוץ רבותיי, תירוץ נפלא, אומר הארוך לנר, בת כמה הייתה רבקה בשעה שנתחתנה עם, עם יצחק אבינו? או שלוש או שבע, או שלוש או ארבע עשרה. עכשיו תסתכלו בפנים. יש לנו את הגמרא הזאת במסכת, קודם כל הגמרא שדיברנו עכשיו זה במסכת בבא בתרא קוף מ"א, אצלנו זה מופיע בעמוד 45 בחוברת, עמוד 45, גמרא מסכת בבא בתרא קוף מ"א, דתניא והשם בירך את אברהם בקול, רבי מאיר אומר שלא הייתה לו בת, רבי יהודה אומר שהייתה לו בת, ובקול שמע, שואל תוספות למטה, ואם תאמר ולמה לא יסיעה ליצחק למאן דאמר בפרק 4 מיתות, שדבן נוח מותר באחותו, ויש לומר דשם הקטנה הייתה ולא רצה עדיין להסיעה ליצחק. אינמי, מהגר הייתה לו ולא משרה, ולכן לא רצה להסיעה ליצחק. עד כאן הקפה הראשונה, ועל זה שאלנו, שאל אורן, אבל רבקה גם הייתה בת שלוש, אז זה תירוץ שהיא הייתה קטנה. הופכים לעמוד 47, וכאן יש לנו תוספות במסכת יבמות דף סמך א' עמוד ב', שאומר תוספות, וכן הוא אומר והנערה טובת מראה מאוד תימה, דאח המשמע דרבקה נערה הייתה, ובסדר עולם תניה בהדיה שהייתה בת שלוש כשנשאה יצחק. עכשיו נלך לחלק המסומן, והרב רב שמואל חסיד משפירה, שפירה זה שם של עיר, הרב רב שמואל חסיד משפירה הוכיח שהייתה בת 14, רבקו הייתה בת 14 כשהתחתנה עם, עם, עם יצחק. אנחנו מהגננות זוכרים רק את השלוש, אבל זה תוספות מפורש שיש דעה שהיא הייתה בת 14. ומה ההוכחה שלו? מדתניה בספרי וו זוגות ששנותיהם שוות, וככה שבקיעת ורבקה וקיעת חיה 133, כי נכתיב בקרא. ואם הייתה בת י' כשנשאה, אז החשבון מכוון. וכשנולד יעקב הייתה בת 34, כי 20 שנה היא הייתה הכרה. ויעקב היה בן 99 כשמתה רבקה, אז זה 133. אז אם ככה, יש לנו ראיה שהייתה בת 14. אם ככה רבותיי, שימו לב, דעה אחת שהייתה בת 3, דעה אחת שהייתה בת 14, רק שנייה, ויש לנו שני תירוצים בתוספות. התירוץ הראשון של תוספות אומר שהיא הייתה קטנה ולכן הוא לא רצה להשיא אותה. זה לפי איזה דעה? שרבקו הייתה בת 14. אז אם רבקו הייתה בת 14, והבת של אברהם הייתה קטנה, הוא לא רצה לשים אותה לקטנה. אבל למאן דאמר אמר שרבקה הייתה בת 3, אז התירוץ של קטנה יורד. אז הולכים לתירוץ השני, שהיא הייתה הבת של הגר, ולא הבת של... עכשיו, מה הרווח הגדול מזה שהוא לא השיא אותה בסופו של דבר? מזה שלא הייתה לו בת. והוא לא יכל להשיא אותו, את יצחק, לאחותו. כי על ידי זה קרה שרבקו הגיעה לבית של אברהם אבינו, וממילא היא שלחה את הבן שלה אל אח שלה לבן, ומשם הגיע אלינו גם רחל ולאה ובלהה וזלפה. אז זה הרווח הגדול, השם בירך את אברהם בקול שלא הייתה לו בת, ובזה הוא בירך אותו בקול שהגיעו הביתה גם רחל ולאה. כך אומר הארוך לנר, והארוך לנר הזה, זאת אומרת בספר מנחת אני, נמצא בעמוד 48-49. אלא, כן, מה שאלת מקודם? אלא שעדיין יש לנו קושייה של רב חיים קניאבסקי. שואל רב חיים בטעם הדקרא, אז אני לא מבין. למה כשאליעזר הגיע לחרן,
אז הוא אומר ללבן, שמע, אם אתם נותנים את הבת שלכם טוב, ואם לא, אפנה לי על ימין או על שמאל. מה זה ימין שמאל? מה אומר רשי? ישמעאל. על בני ישמעאל או? לוט. בני לוט. למה הוא לא אמר? ואם לא, אז אני אקח את הבת של אברהם. לא הייתה לו בת. לפי המאן דאמר שהייתה לו. שהייתה לו, אז אולי צריך לשלוח אותו בשביל. לא, אז לכתחילה הוא לא רצה. בסדר, אז הוא הלך לחפש, לא מצא. למה ללכת לבני ישמעאל? עונה רב חיים קניאבסקי, כי אם זה היה מהגר, אם זה היה מהגר, אז זה מצרית שנייה, ואסור להתחתן איתה. הרי הגר הייתה מצרית. כן. אז אסור להתחתן איתה. אבל, אחר כך, רק שנייה, אז מי נשא את בת ישמעאל? למה אברהם לקח אותה? למה אברהם בעצמו לקח אותה? בתור שפחה הוא לקח אותה. הוא גייר אותה, אתה שואל. אז איך אברהם כן לקח אותה? בוא נראה מה הוא כותב על זה. אברהם אבינו היה בעצמו גר. ולגר מותר. זה התירוץ. אברהם אבינו בעצמו היה גר. עכשיו, אז הוא לא רצה לקחת אותה, את הבת הזאת, כי היא מצרית שנייה. אבל מה קרה אחר כך? הרי איסו הלך והתחתן עם מי? עם הבת של ישמעאל. איך היה מותר? זה אומר רב חיים, פשוט מאוד. כי הרי ישמעאל... כתוב שהוא גירש את אשתו, כתוב במדרש, ונשא אישה אחרת. נשא אישה אחרת. ממילא, זה הייתה הבת מהאישה הזאת, איך להתחתן איתה? עד כאן בעניין הזה. עד כאן בעניין הזה. צד ישמעאל זה נשאר אותו דור. מה זה? צד ישמעאל זה נשאר אותו דור. למה? הבת של ישמעאל זה כבר מצרית שלישית. לא, מה אמרתי? ישמעאל לקח אישה מארץ מצרים, אבל אז בת שלו לא יכולה. אבל אחר כך, הרי מדרש אומר, שאברהם אבינו בא לבקר אותו, והשאיר לו שם מסר, אז הוא גירש אותה, ולקח אישה מארץ כנען. לכן כן היה אפשר להתחתן. ועם הכנענים היה מותר להתחתן, גם הכנעני אסור שיבוא לאותה. למה לא? לא שאסור. ברור. זה לא, לא רצה בגלל המידות שלהם, אבל לא שאסור. אם הכנענים לא עשו, והראיה שהם לקחו בנות, השבטים לקחו מארץ כנען. עשיו גם לא שמע על כל המצוות ככה שעשיו אין לנו... לא על עשיו, לא על עשיו, הרי הוא אומר, ואני אקח ימין או שמאל. מה זה ימין או שמאל? מבנות ישמעאל או מבנות לוט. אז אם אתה רוצה מבנות ישמעאל, איך תיקח? אבל שאלנו מי לקח בסוף את בת ישמעאל. אמרנו עשיו. לא, אז אני אומר, טעיתי. בסדר. עכשיו, בואו נלך עכשיו יותר לפי הסדר, נתחיל מההתחלה. התחלת הפרשה זה ששרה אימנו נפטרה, והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. כידוע, שהמספר 127 מופיע עוד פעם בתנ"ך. מגילת אסתר. מגילת אסתר. ומה על זה אמר רבי עקיבא? זה כנגד זה. מה ראתה אסתר למלוך? כשהוא ראה שהתלמידים מתנמנמים בשיעור, אז אמר להם, מה ראתה אסתר למלוך על 127 מדינות? תבוא ביתה של שרה שחייתה 127 שנים, ותיתן ותשלוט על 127 מדינות. מה הוא רצה לקשר כאן? שעבודת השם של שרה, שהיא עבדה את השם במשך 127 שנים, זיקתה את הנכדה שלה למלוך על 127 מדינות. תגידו, שרה לא הייתה פעם תינוקת? אז איך היא עבדה את השם 127 שנים? מוכרח להיות שזה לא 127, יכול להיות שהיא התבגרה כבר בגיל 3, יכול להיות בגיל 2, אבל 127 זה לא. כך שואל הרב החתם סופר ומתרץ, ששרה אימנו את השנים שהיא הייתה תינוקת ולא עבדה את השם, היא השלימה בזה שהיא הייתה קמה מוקדם בבוקר. הייתה קמה מוקדם בבוקר, שנאמר ותקום בעוד לילה. אומר החתם סופר, וזה הרמז בהמשך הפסוק, ותקום בעוד לילה, וחוק לנערותה.
זה שהיא קמה, כתוב בחוק לנערותיה, אבל זה שהיא קמה מוקדם בבוקר, זה היה חוק לנערותה, את מה שהיא הפסידה אז, היא השלימה. מילא אומר החתם סופר, וזה מה שרצה רבי עקיבא לרמוז לתלמידים שלו. סבתא שלכם, כדי להשלים את האבוידס השם של הנערות שלה, הייתה קמה בלילות, ואתם גם בימים יושבים. זה הכוונה, כך מסביר החתם סופר, ואת זה מביא הרב אברום סלומיאנסקי בעמוד 7. אז ותם מוצרה בקריית ארבע היא חברון בארץ כנען. למה לעיר הזאת קראו קריית ארבע? רש"י מביא שתי סיבות, בעמוד 12 יש לנו 20 סיבות. עמוד 20, עמוד 12, סליחה. עמוד 12 יש 20 סיבות. הכל מחז"ל. 21, סליחה, 21. והכל מחז"ל, בין השאר, על שדרו בה ארבעה צדיקים, ארבע זוגות, נימולו בה ארבעה צדיקים. וזה גמרות, ואחר כך מתחיל פירושים נוספים, ובפירוש יהודה... מה? 12, עמוד 12. מה קפצים והפירוש יהודה הוא מביא על שהיא קריה שנקרו בה ארבעה דברים לא טובים, שמועה רעה, ששם נתבשר, נתבשרה שרה על עקדת יצחק, צבחה שצבחה שרה, יללה שהיללה שרה ויבבה, ומרירות מיתתה, שזה המדרש הגדול מביא את ארבעת הדברים האלה, ופירוש י' ב' הוא אומר על שהיא אחד מארבעה מקומות מגונים שבארץ ישראל, ואילו הם דור ונפת ו... מה זה? נפת דוד, סרח וחברון. בקיצור, 21 הסברים, 21 הסברים למה קוראים לזה קריית ארבע, ואנחנו ממשיכים הלאה. מאיפה בא אברהם אבינו? ויבוא אברהם לספוד. מאיפה הוא בא? או מהר המוריה או מ... לא, מהר המוריה ודאי שהוא לא בא, מבאר שבע. ואז אנחנו אומרים שהוא בא מהעקידה או מקבורת תרח. שאלה מתי אבא שלו מת. האם אבא שלו מת עכשיו? והזדמן ששני הדברים האלה קרו, שאבא ואשתו מתו ביחד או לא. אז זה שתי דעות במדרש. אז בעצם יש כאן שאלה, אנחנו כולנו יודעים ששלושה, כשנפטר בן אדם מה אומרים? שלושה נבחי ושבעה למספד. ומה אברהם אבינו עשה? את ההפך, לספוד לשרה ואז לבכותה. אז אומר רבי יונס נייבשיץ, למה הוא עשה את זה? כיוון שהוא בא מקבורת תרח, אם הוא היה מתחיל ישר לבכות, היום הוא עוד בוכה מהלוויה הקודמת. הוא בוכה בגלל אבא שלו. לכן הוא קודם עשה הספד על שרה, ואחרי זה הוא בכה עליה, שיהיה ברור על מה הוא בוכה. מה? תעשה חשבון, תראה שהוא חי. לפי החומש, כתוב ברש"י במפורש שהוא לא מת. רש"י אומר... רק כתוב עליו שהוא מת, כדי שלא יהיה למה אברהם לא כיבד אותו. נכון. אבל הוא מת, לא מת. עוד לא מת. הוא המשיך לחיות עוד... עד גיל 205. וכשאברהם אבינו עזב אותו, הוא היה בן 100... הוא היה בן 140 בסך הכל. אז הוא חי עוד 65 שנה. אז איך רש"י אומר את זה? איך הוא מגלה לנו את מה שהתורה הסתירה? לא, הוא אומר שהוא מת ואז הוא יצא. לא, זה כתוב בתורה. והיה מותרח בחרן. ויאמר השם אל אברהם, לך לך. אבל רש"י עושה חשבון. השם אמר לו, אתה פטור ממצוות כיבוד אב. רק לא לספר ברבים שהוא עזב את אבא שלו הזקן. הוא רק כותב את ותם, והיה מותרח בחרן. למה לא כתוב שיצחק בא ללוויה? הוא לא הגיע ללוויה הזאת. לא הגיע, הוא היה בגן עדן. מה? לפי הזוהר הוא היה בגן עדן, אבל לא לפי הזוהר. למה לא כתוב שהוא בא? אומר שפתי כהן בעמוד 14, אברהם אבינו בכה קצת בלוויה של שרה, כי הוא היה כל כך מאושר שהוא עמד בניסיון של העקידה,
שהיה קשה לו לבכות. לכן הוא בכה מעט. וזה הסיבה, אומר הספטי כהן, זה הסיבה שהוא לא הביא איתו את יצחק. אם היה מביא את יצחק, גם את הקצת הזה לא היה יכול לבכות. כשהיה רואה את יצחק ונזכר שהיה עקדה, לא היה יכול גם את הקצת לבכות. לכן לא הביא את יצחק כדי שיוכל לבכות על שרה. כך אומר הספטי כהן, רב מרדכי הכהן מצפת, שהיה מגורי האריזה. הוא לא הביא מהותינו, הוא הביא איתו את זה, הוא לא חדם לבד. מה? פעם העולם היה קצת יותר מסודר, אם אבא אמר לו לבוא, אז לא באו. זה כן. קצת יותר מסודר מאשר היום. אז אמא שלו. אבל לפי הזוהר, כאילו אז אברהם איבד את יצחק, אבא בן ואישה באותו יום. אבל זה חזר. כן, אבל הוא לא ידע שהוא יחזור, יצא לא יודע, מי אמר שהוא לא ידע. זה ניסיון יותר גדול מהכל, אני חושב. אתה חושב. ועוד בת, וכותב, גם את הבת. בן, בת, אבא ואישה. עכשיו, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, אז הדברי יואל אומר, כתוב שלושה לבכי, שבעה להספד, אז יוצא שההספד נמשך יותר זמן מאשר הבכי. אז למה התורה הקדימה את ההספד לבכי? הוא מתרץ, הרי העקידה הייתה ביום כיפור, ולקח שלושה ימים עד שאברהם אבינו הגיע, אז הוא כבר היה ערב סוכות. כיוון שהיה ערב סוכות, אז הוא כבר לא יכל להספיק הרבה להתאבל עליה. כי הסוכות לוקח את האבלות. אז גמרנו. אבל שואל האדמו"ר, דברי יואל, שואל, עדיין, אבל לא ברור, אבל למה ההספד היה קודם לבכי? היה צריך להיות קודם בכי ואחרי זה הספד. בשניהם תעשה מעט, אבל תעשה את זה קודם, לפי הסדר הנכון. התשובה היא, הדין הוא שבימים שבין יום כיפור לסוכות, אסור להספיד. אלא חכם בפניו. וזה הסיבה שאברהם אבינו היה מוכרח לבוא לקריית ארבע להספיד אותה. כי אם לא, למה הוא לא עשה הספד בבאר שבע? התשובה היא כי ככה אסור להספיד, רק חכם בפניו. אז צריך לבוא לראות ולהיות בפניה, ואז הוא יכל להספיד. לכן כיוון שכל הביאה שלו לבאר שבע, לקריית ארבע, הייתה בשביל ההספד הזה. לכן כתוב יבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. עכשיו קצת חשבון. זה לא מתרץ את החשבון ששאלנו בפרשת לך לך, זה לא מתרץ, אבל החשבון פה הוא יפה. איזה עמוד? עמוד, אנחנו עכשיו בעמוד 18, מי שלח את זה? הרב מוישה קראוס. הוא אומר חשבון מאוד יפה. יש רש"י, שרש"י אומר שכשאברהם נולד, תרח היה בן 70. זה רש"י שהזכרנו אותו לפני שתי דקות. תרח היה בן 70, ובן 70 אברהם אבינו הלך, אז הוא היה בן 140, וחי עוד 65 שנה אחרי שאברהם אבינו עזב אותו, כי הוא חי 205 שנה. אז כשאברהם נולד, תרח היה בן 70, כך אומר רש"י. האור החיים הקדוש חולק על רש"י. והוא אומר שהוא היה בן 68. מה יעשה? הרי כתוב מפורש בתורה שתרח היה בן 70 שנה, אבל התשובה היא, תרח היה בן 70 שנה כשהוא הוליד כבר את שלושת ילדיו. אם נניח שאברהם נולד קודם, אז הוא היה בן 68. הרן היה בכל אומר. מה? הרן היה בכל. לפי רש"י. אז אפשר לסבול את זה שהוא היה בן 68, כי ב-70 כבר היה לו את שלושת הילדים. מה יהיה הנפקא מינה? מאיפה בא אברהם אבינו עכשיו? האם היא פטירת מהלוויה של אבא שלו, של תרח, או מהעקידה? מה הנפקא מינה? הרי תרח מת בן 205 שנה. אז אם אברהם אבינו נולד ותרח היה בן 68, אז באיזה גיל של אברהם אבינו תרח מת? 138. כמה? למה 138? מ-68 עד 205, כמה יש לך? שנתיים עד 270, 32 עד... 137. 68 עד 70. 68 עד 100 זה 32. זה 32. ועוד 100 ועוד 5, זה 137. ועוד 100, למה עוד 100? מ-100 ל-200.
נכון. ועוד חמש. אז 137. אז אברהם אבינו היה בן 137. אז יוצא שבדיוק עכשיו, תרח מת. כי שרה מתה בת 127. אברהם אבינו היה מבוגר ממנה ב-10 שנים. בדיוק עכשיו, תרח מת. אבל אם נאמר לפי רש"י, כשאברהם נולד תרח היה בן 70, אז הוא כבר נפטר לפני שנתיים. אז זה יהיה ענף כמילה בין שתי המדרשים האלה. יוצא שזה מחלוקת הנויים ולא מחלוקת רש"י ואור החיים. מחלוקת תנויים, מאיפה הוא בא? לפי 68, אז הוא בא עכשיו באמת מקבורת תרח. ואם הוא היה בן 70, אז הוא בא עכשיו מהקדם, ולא מקבורת תרח. חשבון יפה מאוד. והוא ממשיך עוד לחשבן, אבל זה כבר יהיה מסובך מדי אלה עכשיו. מי שירצה יראה את זה בעמוד 18-19, עוד חשבון שלם לגבי סדום. אבל אז אני אומר עוד פעם, זה לא מתרץ את השאלה ששאלנו בלך לכו לפי הדעת זקנים ועל התוספות ושמה. מה הייתה שלו? לא לעשות. ויקום אברהם מעל פני מיתו וידבר אל בני חטא לאמו. אז מה זה מעל פני מיתו? אומר הרבי יונסון אייבשיץ, האדם שיכול להיקבר במערת המכפלה זה רק מי שלא מת על ידי מלאך המוות. רק במיטת נשיקה. איך יודעים? התשובה היא שמי שמת על ידי מלאך המוות פניו מוריקות. הוא נהיה צהוב כזה ומאבד את הצבע. ומי שנפטר לא על ידי מלאך המוות, נשאר אותו דבר. מילא אברהם אבינו קם מעל פני מיתו, הוא הסתכל עליו בפנים, הוא ראה שהיא מתה מיתת נשיקה ולא על ידי מלאך המוות. ממילא, אז הלך לקנות את מערת המכפלה, שיכול לגמור אותה שם. מה? אברהם מעידה בפירוש שמלאך המוות התגרה בשרה בשביל שהיא. התגרה, כמו שהיה בדוד, אבל לא שהוא הרג אותו. האמת היא שבבן איש חי, בבן יהוידע במסכת שבת, הוא מסביר שיש שלוש דרגות. דרגה אחת של כל העולם. מלאך המוות בא עם חרב הורג. ואז הוא מטיל גם את הטיפת דם בתוך מים ולכן צריך לשפוך את המים. יש דרגה גבוהה, שזה מיטת נשיקה, שאין למלאך המוות שום עסק עם העניין הזה. ויש דרגה בינונית. מה זה הדרגה הבינונית? זה צדיקים כאלה שלמלאך המוות אין שליטה עליהם. אז מה הוא עושה? הוא בא ומראה להם את איך הוא נראה, והם נורא מפחיד וזה וזה, ואז הצדיק אומר, אתה יודע מה ריבונו שלם, קח אותי אתה וזהו, לא רוצה להתעסק איתו. אז יש מלאך המוות ויש גם זה. ככה הבן איש חי אומר, וזה הדרגה של דוד המלך, שכתוב שזה מלאך המוות בא לקחת אותו. אז הוא שואל הרי צדיקים, מתים מיטת נשיקה? זה ההסבר שלו. אז למה דוד לא נקבר שם? לא יודע, כל מי שמת מיטת נשיקה נקבר שם? לא. מי שנקבר שם מת מיטת נשיקה. לא, אצל אהרון. אהרון הכהן. רבקה, לא רבקה, איך קוראים לה? אחותו, מרים. כתוב שגם היא מתה מיטת נשיקה. איך הגיע לשם הראש של עשיו לפי זה? לפי זה הראש של עשיו רק. הרי הוא לא מת מיטת נשיקה, אני לא יודע. לא, יש מדרש, החידה בפי, שמעתי את זה לרבי היום, שאומר שיש מעבר, בסדר? יש גם בבן איש חי, יש גם בבסרה, בבן יהוידע הוא אומר שהיו אנשים שקברו שם ומצאו את הגופות בחוץ. הקדושה לא נותנת שם כל אחד להיכנס. היו קוברים ובבוקר היו מוצאים את הגופה בחוץ. עכשיו אברהם אבינו בא והוא אומר, תנו לי אחוזת קבר עמכם ואקברה מיתי. כמה זה מיתי? אחד. מה הם עונים לו? שמענו אדוני, נשיא אלוהים אתה בתוכנו, במבחר קברנו קבור את מיתיך. מה זה? רבים. האמת היא שהם צדקו, כי מדובר פה על כמה מיתים. אז למה הוא אמר רק מת אחד? אומר הארוך לנר, במנחת אני, אסור לאדם לפתוח פה לשטן. אז אברהם אבינו דיבר על מי שכבר מת. לא אומרים מתים. יש כאלה הולכים, קונים נניח באיזה בית קברות, 30 קברים, זה בשביל כולנו. אחוזה משפחה. אבל זה לא צריכים לדבר ככה. לדבר לא צריכים. יש דבר כזה שנקרא לא לפתוח פה לשטן. קראתי באיזה מקום, שרבי ישראל סלנטר, אז שכר מרכבה, לנסוע לאיזה מקום, ואחר כך, אז ככה, הוא בכל זאת לקח איתו שיהיה לו יין
וחלות לשבת. שאלו אותו, הרי אתה תגיע עד, עד אז, ואם הגלגל יישבר ונתקע בדרך? הגלגל נשבר ונתקעו בדרך. הגיעו למחוז חפצם, אז הוא רצה לשלם לעגלון על הגלגל. כי הוא אמר לו, כנראה שאני גרמתי את זה. אסור לבן אדם לדבר דברים רעים. אני גרמתי את זה בדיבור שלי. בא אברהם אבינו ואומר להם ככה, גר ותושב אנוכי עמכם. תנו לי אחוזת קבר עמכם. אומר רש"י, מה זה גר ותושב? אם אתם רוצים, גר. ואם לא, אז אני תושב, אני פה בעל הבית. מה העניין בזה? אומר הרב, נו, מהמסולאים בפז, טובולסקי. אומר הרב טובולסקי בשם חבר שלו, הרב שלמה שטיינרטר. ברמב״ם פרקי מלכות תרומות כתוב כך. קדושה ראשונה לא קידשה לעתיד לבוא, אבל קדושה שנייה קידשה גם לעתיד לבוא. למה? קדושה ראשונה, הם הרי כבשו את הארץ. ברגע שבא מישהו אחר וכבש מהם, הלך הקדושה. קדושה שנייה, הם הרי לא כבשו את הארץ, הם היו תחת שלטון של הפרסים. אז הם לא באו בתור כיבוש, אלא בתור חזוק הם עשו. חזוק לא מתבטלת על ידי כיבוש. בא אברהם אבינו אמר להם, תראו, אני יכול להיות גר ואני יכול להיות תושב. אני מעדיף לבוא בתור גר. למה? כי אם אני בא בתור גר, אז במה אני קונה את המערה? בחזקה. ואז זה לא מתבטל לדורי דורות. אבל אם לא תסכימו בתור גר, אז אני אבוא בתור תושב. ואני אקח את זה בכוח, בכיבוש. ואז זה יתבטל אי פעם. אבל לכם זה לא מה נפקים הנה לכם. לכן גר ותושב, יש אפשרות לומר, אומר הרב טובולסקי, גר ותושב, אני רוצה גם גר וגם תושב. אני רוצה את זה גם בחזוק וגם בכיבוש. שבכל מקרה זה יישאר הקדושה של זה. עכשיו יש לי שאלה רבותיי. גוי, שישראל קונה ממנו קרקע, באיזה קניין הוא יכול לקנות את זה? כסף? מה עם שטר? כסף, שטר וחזקה. האם גם לגוי זה קונה הקניינים האלה? יהודי שקונה מגוי זה גם קונה? התשובה היא לא. כסף לא קונה מגוי, קרקע. צריך דווקא שטר. לכן הוא אמר, אומר המשך חוכמה, לכן הוא אמר, וישמע אברהם לעפרון, וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בני חטא, 400 שקל כסף עובר לסוחר, ומה הוא אומר לו? זה לעיני... לא, זה הוא אמר. מה אברהם אבינו אמר? לעיני בני עמי. אברהם אבינו אמר, ויקום שדה עפרון, או לאברהם למקנה לעיני בני חטא. כי באמת, כסף לא קונה כשיהודי קונה מגוי. אז רק לעיני בני חטא זה כן היה למקנה. אבל למה ישם היה צריך? שטר. אז הוא עשה שטר. אבל לעיני בני חטא, כן. הוא נתן את הכסף שכולם יראו. עד כאן אומר המשך חוכמה. הוא אמר לו, הוא אמר לו, ביני ובין חומי, בוא תן לי את זה בשקט, שיחשבו שזה מתנה. זה עבורתי, עכשיו מדברים משך חוכמה. אומר המשך חוכמה, קניין כסף בקרקע לא קונה אצל יהודי שקונה מגוי. תראו את זה בבקשה בעמוד, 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 הנה, עמוד 34. אומר המשך חוכמה, פירושו, על פי שיטת רבינו היי גאון, שהובא בביורי הגרוכוי של משפט קוף צדיק ד', שעובד כוכבים מישראל, וישראל מעובד כוכבים, בלא טעם דסמיכה דק, לית ברוחת קניין מאה נהיגים אל קניינים דמקנים ברור קרקע, רק בשטר לחודה. ולכן, ישראל הלוקח מעובד כוכבים, יצאו מרשות עובדי כוכבים על ידי כסף, רק די ישראל לא מעצי זכי בהור רק על ידי שטר וחזקה לחוד כמו בנכסי הפקר. ולכן אבות שיצאו מכלל בני נוח לא יכולים לקנות בכסף. לכן ויקום שדה עפרון לאברהם למקנה רק לעיני בני חטא. שלא דנו את אברהם כדין ישראל לגבי בן נוח וכדין תורה. אבל על פי דין תורה לא קנה אברהם את השדה. רק די אבי כמו שדה הפקר. וכשקבר אברהם זכה במדין חזוק. בסדר? עד כאן? עכשיו מגיעה הבעיה העיקרית.
מישהו יודע... השימוש זה העניין. כן, זה נקרא חזוקת. הוא חפר, הוא עשה. כאן מגיעה הבעיה העיקרית. יש כאן מישהו נשוי? כן. איך קידשנו את נשותינו העיקרות? באיזה קניין? כסף. כסף, איזה סודר. לא נתת לה את הבת? ולא אמרת לה, הרי את מקודשת לי בית הבת זו? מה אתה אומר סודר? זה כסף. מאיפה יודעים שכסף קונה באישה? כיחה בשדה עפרון, ועכשיו התברר לנו שבשדה עפרון לא היה כיחה בכסף. הבומבה קשיה. ממש ככה. מי שואל את זה? שואל את זה רבן ציון פלמן, זיכרונו לברכה. בגיליון שלמים מציון, שלמים מציון, הם מביאים את הקושייה הזאת משמו, קושייה אדירה. לפי המשכוך מהזה, מה? למה צריך תירוץ איזו קושייה כזאת? אתה יכול לחיות עד 120 רק מההנאה מהקושייה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זה מועיל להוציא את זה מידי הגוי. זה לא מועיל שאברהם יקנה את זה. לכן לעיני בני חת זה היה מספיק. כי הם חשבו שאברהם הובינו הוא גוי כמוהם. אבל באמת, לאברהם למקנה, מתי זה נהיה? כשהוא קבר את שרה. חזוקה. נו. לא, הפוך. אצל יהודי זה לא טוב, אצל גוי זה טוב. כן, אבל מה הדין שלו? מה, הם יודעים מה הדינים וזה? בסדר, קנה. הם בקושי ידעו שבע מצוות בני נוח, אז שיהיו גם את תליה מצוות. פילי פלוי, הקושייה הזאת כל כך נעימה. אה? הוא מנסה לתרץ, אבל הוא בסוף נשאר עם קושייה, הוא צורך עם. למה? רק כדי שיהיה לך תירוץ. יישאר משהו מישור. יישאר עם קושייה, מה אכפת לך? אם הגמרא אומרת זה בסדר, זה בסדר. תהנה מהקושייה עכשיו. מה יש? עכשיו יש כאן עוד בעיה. הוא אומר להם גר ותושב. אם אתם רוצים שאני אהיה גר, אני גר. ואם לא, אני תושב, זה הכל שלי. תגיד, למה הוא זרק את לוט מהבית? עוד לא. עוד לא. עוד לא. אז מה עכשיו? הרי לא טען, אני נותן לה זה, כי אתה קיבלת את כל הארץ. ואין לך ילדים, אז אני היורש. אז עכשיו, על החשבון, אני כבר רואה בשדות זרים. אמר לו אברהם, זה עוד לא שלי. והכנעני אז בארץ, זה עוד לא שלי. כתוב לזרעך אתן, ואני עוד אין לי זרע. עכשיו מה אומר אברהם? רבו ישראל, הארץ היא שלי. עכשיו רוצים... יש לו זרע. אה? עכשיו יש לו זרע. לא, אבל הוא לא קיבל לזרעך אתן, הוא, זה לא שלו. אז מה קרה עכשיו? אומר הרב טובולסקי, תירוץ יפה מאוד בעמוד 22 בחלק השני, ויש ליישב. דבריש פרשת לך לך, אמר לו הקדוש ברוך הוא לזרעך, אתן את הארץ הזאת. אבל אחרי ייפרד לוט מאמו, אמר לו השם, לך אתננה ולזרעך עד עולם, כי לך אתננה. ועוד פעם פרשת מילה אמר לו, ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך. יוצא שעד שבאמת לוט היה, זה לא היה שייך לאברהם. אז לך מפה, אתה גנב. אבל אחרי שאלות נפרד, אז השם כן נתן את זה לאברהם. אין הוא בא, אני אומר, תשמע, זה שלי, אתם רוצים, אני אקח את זה בכוח. אז עכשיו, הרב בצבן, שיהיה בריא, הוא בא עם וורט יפה מאוד. כתוב, תנו לי אחוזת קבר עמכם. תנו, מה זה? מתנה. מתנה. ואז אומרים לו, אין בעיה, קח הכל במתנה. מה הוא אומר להם? לא, לא, זה שלם. כאילו מה, זה בשביל בלבל את האויב? ביקשת מתנה, אמרו מתנה, לא, לא רוצה מתנה, רוצה לשלם. לא, לא. בא אל עפרון, אומר, לא, אני רוצה שתתן לך מתנה. הוא אומר, לא, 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 תעשה לי טובה, כך תגיד. הם ענו לו שיקיור יחד עם השברים שלהם, במבחר כבר ראינו כבר מתיך. נו. הוא ביקש מתנה.
אז הם אמרו, לא, במבחר קברנו, אנחנו נעשה מזה עסק. אתה תקבור אצלנו, אנחנו כבר נעשה מזה בית קברות של אברהם אבינו, נעשה מזה עסק. הוא אומר, לא, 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 אני רוצה לקרות, רוצה בנפרד. אז יפה, תירוץ יפה. הוא אומר הרב בצבל, על פי אחוי וסלבובס, כתוב שאדם שהוא נחשב צדיק, הוא בא לחנות, הוא אומר לו, לא, לא, לך, אני לא רוצה לקחת את המחיר. הוא אומר, אני לוקח לך 50 כי אתה צדיק, לא להסכים. למה, מה אתה, אתה כזה צדיק? אני יודע אם אתה כזה צדיק, עזוב. אבל אם אומרים לו, שמע, אבא שלך הרי היה, לא איני, לכבוד אבא שלך נותן לך 50% הנחה. זה בסדר גמור. זה בסדר גמור. למה? לכבוד אבא שלך. אומר הבצבל, והיו בני שרה 100 שנה ותמות שרה, ואז הוא אומר להם, תנו לי אחוזת קבר עמכם, בשביל מי אני מבקש את המתנה? לא בשבילי, ואקברה מאיתי, בשביל שרה. בשביל שרה מותר לי לקבל מתנות. אני לא, אבל שרה כן. מה הם עונים לו? אתה אומר שרה? מי זה שרה? לא יודעים. שמענו אדוני, נשיא אלוהים, אתה בתוכנו. במבחר קברנו כבר את מי... אתה, זה אתה. אמר לה, אם זה אני רוצה לשלם. אם זה בשבילי, אני לא מוכן לקבל בעד זה. אני רוצה לשלם. זה על פי החוב יעשה לבוא, וזה פשוט מאוד. על פי זה הוא מסביר עוד הרבה דברים יפים בהמשך. אחרי זה כתוב, הישתחו אברהם לפני עם הארץ, אומר הרב הלל בריסק, סיפור מאוד יפה, סיפור מאוד יפה, אומר, רואים מפה את החובת ההודעה. הרב יעקב אדלשטיין, שהשם ישלח לו רפואה שלמה בדור של חולי ישראל, הרב יעקב אדלשטיין, הרי לא יכול לדבר, לקחו לו את מיתרי הקול. אז הוא היום הקול הוא כותב, בא אבל פיזיותרפיסט של מיתרי הקול, אמר לו, אנחנו יכולים ללמד אותך לאט לאט לחזור, אבל אי אפשר הרבה מילים. כרגע אנחנו נעבוד רק על שתי מילים, אז תבחר איזה שתי מילים אתה רוצה. אז הוא בחר שתי מילים, אמן ותודה. אמן ותודה. אם אפשר להקדש שתי מילים, זה המילים. אמן ותודה. סיפור דומה לזה, הרב אלישיב, זיכרונו לברכה, כשהיה הרופא הזה מאמריקה, סיפרתי לכם, לא מזמן סיפרתי על זה. לפי מה שאני שמעתי, אז היה הרופא שהגיע מאמריקה לעשות לו את הניתוח, היה בן 90 וכמה, צריכים לעשות לו ניתוח בלב, אף אחד לא רצה לגעת בו. היה לו, זה לא היה סתם ניתוח, זה היה מפרצת. המפרצת זה אומר שהעורק שמוליך את הדם מהלב לכליות, פתאום הוא מתנפח כמו צינור, כי יש לו איזו סתימה, אז הוא מתנפח, וזה נהיה דק, וזה ברגע נגמר. מה שעושים, מכניסים סטן, צינור שיעביר את הדם במקום הדפנות הלא טובות האלה. צינטור. זה יותר מצינטור, זה... קיצור, זה דבר מאוד מסוכן, בפרט בגילים כאלה. עכשיו, אם לא עושים את זה, מרגע לרגע בן אדם נמצא ולא היה. ברגע אחד. אז אף אחד לא רצה לגעת בו, ובסוף הלך אחד סקן רפואי בשם זילבר בארצות הברית, מצא שם איזה רופא שלקח את כל המסמכים ואמר, אני נותן לזה 40%, אני מוכן לעשות את זה. 40%, כן, לא, כן, לא, הוא בא לארץ. הוא בא לארץ, הוא בדק את הרב אלישיב, הוא שאל אותו, נו, 30%. אמרו, אתה אמרת 40. אבל זה היה בלי לראות את הפציינט, זה רק הנערת. אחרי שראיתי את הפציינט, זה אולי 30%, אולי. טוב, מה לעשות, כן או לא? אז התחיל דיונים שלמים, הרב שטיינמן אז שלח לו מכתב גם, והוא קיבל, אמר שבסדר, נעשה את הניתוח. הרב אלישיב אמר. אז הרופא בא אליו לפני הניתוח, ואמר לו, אני רוצה להצטלם עם הרב. אז הרב אלישיב אמר לו, גם אני רוצה להצטלם איתך, אבל אחרי, לא לפני. ואז היה הניתוח, לפני הניתוח הרב אלישיב אמר לו, תשמע, אל תהיה בלחץ. רוב הסיכויים שאני לא אצא מזה. ואף אחד לא יבוא אליך בטענות. יודעים את זה מראש. הסיכון פה הוא גבוה מאוד בגיל שלי. אל תהיה לחוץ מזה. אף אחד לא יבוא אליך בטענות. והוא עשה את הניתוח, וברוך השם זה הצליח. אחרי זה,
שכבר בא להיפרד, אז הרב אלישיב שאל את המשמשים, איך אומרים תודה באנגלית? אז אמרו לו, thank you. אז הוא שינן את זה כמה פעמים, וכשהרופא בא, הוא אמר לו. אז שאלו אותו, הרי כל הזמן אתה מדבר איתו עם מתורגמנים, אז מה, בדיוק את התודה צריכים לדעת באנגלית? אז הוא אמר, כן. חזרת השץ, אנחנו שולחים שליח ציבור, שיהיה השליח שלנו. מועילים. אתה תגיד רפואינו, אתה תגיד ברך עלינו, אבל מודיעין, זה אנחנו אומרים לבד. זה אי אפשר לשלוח, זה צריכים להגיד בעצמך. אז אומר הרב, איך קוראים לו, הרב הלל בריסק, הנושא הזה של התודה, וישתחו אברהם, וישתחו, ויקום אברהם, וישתחו להם הארץ, לבני חטא. להגיד תודה זה דבר שצריכים ללמוד אותו, היטב היטב. עכשיו אנחנו בעמוד 27, כבוד הרב. סיפור נחמד, שרב נפתולי מרופשיץ עבר פעם באיזה כפר. הוא ראה שיש שם רק 10 יהודים, ויש בית כנסת ויש בית פרות. אז הוא שאל, אני לא מבין אתכם. בית כנסת צריך 10, ואם יש לכם בית כברות, אז כבר לא יהיה בית כנסת. מה אתם צריכים את שני הדברים? הוא אומר, לא, בית כברות זה בשביל ארוחים. בהמשך כתוב, נתתי כסף השדה, קח ממני, ואומר רש"י, הלוואי שכבר נתתי לך. אז בצבל שלח, מספר שיחסחולי של תלמידי חכומים, יש הרי פירוש, מה זה ביני ובינך? האות האמצעית שלך זה ריש, והאות האמצעית שלי זה ריש, אז ביני ובינך זה 400. אז תביא 400 שקל כסף, ביני ובינך. אז אומר שיחסחולי של תלמידי חכומים, זה הפשט. אמר לו, והלוואי שנתתי כבר, מתי? עוד לפני שקראו לי אברהם, אז האות האמצעית שלי לא הייתה ריש. והלוואי שנתתי כבר. אז היה מסתדר יותר בזו. מוריי ורבותיי, כמה עולמות צדיק זוכה אחרי מיתתו? שי עולמות. גם אני חשבתי כמוכם, כי זה משנה מפורשת. אומר הזוהר, לא שי, 400. מאיפה זה הוא לוקח? 400 שקל כסף, עובר לסוחר. 400 עולמות. אז אומר רב שמעון מירוסלב, זה נכון. אז זה הולך ככה. הקדוש ברוך הוא אומר לצדיק, אתה תעבוד על הצדי. אם אתה עובד על הצדי עולמות, 90, אני נותן לך עוד 310 משלי. וככה זה יוצא, 400. את הצדי אתה צריך לעשות לבד. אחר כך אני אתן לך עוד 310. הרב, איך קוראים לו? אהרון דוב רוזנטל אומר, והמערה אשר בו לך נתתיה, מה זה בו? כי עד עכשיו היו קבורים שם בית, צריכים להיקבר שם עוד וב. המערה אשר בו, זה השניים שכבר קבורים, והשישה שעוד צריכים להיקבר. המערה אשר בו לך נתתיה. עכשיו, רבותיי, דבר פלא פלאים. עמוד 35, 36, 37, דבר פלא. הרב מיכאל זוסמן, הבן שלו שלח את זה, אומר שבפרשה הזאת יש רמז לכל הנושא של חזרה בתשובה. למה? שרה זה הנשמה. אברהם זה הקדוש ברוך הוא. אב המון גויים. אם הוא אב המון גויים, אז זה הקדוש ברוך הוא. שרה זה הנשמה. ויהיו חיי שרה. כמה החיים של הנשמה? התשובה היא 120 שנה, זה 120 שנה בעולם הזה, ושבע שנים, כוונה שגם באלף השביעי הנשמה עוד חיה. יש לנשמה יש חיים גם בעולם הבא. שני חיי שרה. מה זה שני חיי שרה? כי הנשמה חיה פעמיים. פעם אחת בעולם הזה עם הגוף, פעם שנייה בתור נשמה. הלאה. ותמות שרה בקריית ארבע. מה? ותמות שרה? בקריית ארבע. מה זה קריית ארבע? בן אדם עושה חטאים, אז הנשמה שלו מתה. ולמה זה נקרא קריית ארבע? כי בגלל הגוף הנשמה עושה עבירות, והגוף הרי מורכב מארבע יסודות. אז בקריית ארבע הנשמה מתה. ותם עוצרה בקריית ארבע. היא חברון בארץ כנען, היא חברון, הכוונה שהגוף מחובר מארבע היסודות האלה, בארץ כנען, בגלל העולם הזה. מה עושה? ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, בא הקדוש ברוך הוא להספיד את הנשמה מסכנה. מה הוא אומר?
תשמעו, וידבר עם בני חטא. בני חטא, חטא זה חוזר תשובה, חזרת תשובה. או 408 בגימטריה זה כל צום ממון, שזה חטא. אז הוא מדבר איתם, הוא אומר, תראו, אתם רוצים לעשות תשובה? גר ותושב אנוכי עמכם. אני יכול להיות גר, אני יכול להיות תושב. תנו לי אחוזת קבר, תנו לי אחוזת קבר לקבור את החטאים שלכם. והקברה מאיתי מלפניי, אני אשים שם את כל החטאים שלכם. ויענו בני חטא את אברהם לאמור לו. אומרים היהודים, אומרים בנו של עולם, שמעינו אדוני, נשיא אלוהים אתה בתוכנו, תעשה טובה, אל תגיד לנו שובו אליי ואשובה לכם. אנחנו רוצים שאשיבנו השם אליך ואז נשובה. נשיא אלוהים אתה בתוכנו, במבחר כבר ראינו קבור את מיתך. איש ממנו, לא, אתה רוצה לקבור את החטאים שלנו? נשמח מאוד. אם רק אתה תתן לנו את ההתחלה, אנחנו נעשה את ההמשך, אבל להתחיל, שאנחנו נתחיל קשה לנו מאוד. אומר הקדוש ברוך הוא, וידבר איתם למור, אם יש את נפשכם לקבור את מיתים מלפניי. רגע, ויקום אברהם וישתחו לעם הארץ לבני חטא, הקדוש ברוך הוא משתחווה, הוא אומר, אתם יודעים מה? בסדר. אבל אני אתן לכם רעיון. תיתנו צדקה. תיתנו צדקה 400 שקל כסף, זה יהיה... כן, בכסף מלא, כן. עכשיו הוא אומר להם כך, וידבר איתם לאמור, אם יש את נפשכם לקבור את מיתים מלפניי, בואו, תעשו תשובה ונקבור את החטאים שלכם. מה צריך להיות בשביל זה? שלושה תנאים. תנאי ראשון, שמעוני, תשמעו בקולי. דבר שני, פיגעו לי. אל תפגע בי, מה זה לפגוע? זה תפילה, תתפללו אליי. באפרון בן צוחר, אפרון זה אפר, זה הגוף, צוחר זה הנשמה, זה צוחר. מלשון מהיר. וייתן לי את מערת המכפלה. מה זה מערת המכפלה? להפוך את הלב שלו לעבודת השם, אשר בקצה שדהו, רק תתחילו אפילו משהו קטן, פתקו לי פתח כחודו של מחט, בקצה שדהו. ובכסף מלא יתננה לי בתוככם לאחוזת קבר. מה זה בכסף מלא? תיתנו צדקה, ובזה יהיה לכם אחוזת קבר לקבור את כל החטאים. והנדון הזה ממשיך מאוד מאוד יפה, אתם תראו את ההמשך בבית. הלאה, רבותיי, ואחריכן קבר את אברהם את שרה אשתו אל מערת שדה המכפלה על פני ממרי אי חברון בארץ כנען, ויקום השדה והמערה שבו לאברהם לאחוזת קבר מעת בני חטא, ואברהם זקן בא בימים השם ברך את אברהם בקול. מה הקשר עכשיו להגיד את הבקול הזה? חז"ל אומרים שבקול זה מצוות סוכה, כך כתוב במדרש. אומר על זה הרב רבי יוסף חיים ברון, יברכך השם אלוקיך, סליחה, חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים באוספך מגרונך ומעקבך, כי יברכך השם אלוקיך בכל תבואתך ובכל מעשה ידיך. בכל זה חג הסוכות, למה? כי אז זה הזמן שאתה רואה את הברכה. אם ככה, הרי העקידה הייתה מתי? ביום כיפור. ואברהם חזר בערב סוכות לקבור את שרה. נו, גמר לקבור, מה הוא עשה אז? סוכה. סוכה. לכן מיד אחרי שהוא קבר את שרה, כתוב, השם ברך את אברהם, בכל, בכל זה מצוות סוכה. יפה מאוד. עמוד 40 זה מתוך מוסף שבת קודש משנת תשמ"ז, לפני 20 שנה, 30 שנה. אז יש כאן כזה דברים יפים, וגם מתשמ"ח כמה מעשים שנוגעים למערת המכפלה, דברים מאוד יפים. אנחנו עוברים לעמוד 44, הרב יחזקאל ברהום מחיפה אומר שאברהם זקן, כתוב סיב. מה זה סיב? זה זקן. סיב, אבל זה גם בגימטריה 72. כמניין חסד, שזה הייתה מידתו של אברהם אבינו. אחר כך 45, 6, 7, 8, 9 כבר עשינו. אנחנו עוברים לעמוד 50. ויאמר אברהם אל עבדו זקן ביתו המושל בכל אשר לו. זקן ביתו שהוא זקן ויושב בישיבה. שואל על זה הרב פפו, מה פתאום חז"ל החליטו לספר לנו על אליעזר שהוא זקן ויושב בישיבה דווקא בפסוק הזה? ב', איך יכול להיות שאברהם שולח את אליעזר לקדש אישה? הרי שליח לא, גוי לא יכול להיות שליח, הוא גוי. שאלה שלישית שואל הרב פפו, הרי אסור ללמד לעבדו תורה, אז איך אליעזר היה יושב וזקן ויושב בישיבה? ועל זה הוא מתרץ. כבר כשאברהם שלח את אליעזר, הוא שחרר אותו
והוא נהיה בן חורין. ממילא כאן זה הזמן לספר לנו שהוא זקן ויושב בישיבה, שהוא יכול ללמד אותו תורה. וגם, למה עכשיו הוא יכל לשחרר אותו? הרי בדרך כלל לשחרר עבד זה אסור מצד... לעולם בהם תעבודו. אז אם ככה, למה הוא שחרר? כי הדין הוא שלצורך מצווה מותר לשחרר. למשל, אם אדם צריך מניין, הוא התשיעי, הוא העשירי, אז מותר לשחרר. אז גם פה, הוא היה מותר לו לשחרר אותו. וממילא הוא גם יכל לעשות את הקידושים, כי הוא כבר לא עבד. הכל מטורץ. האמת היא שבנושא הזה, מתי אברהם שחרר את העבד, זה קצת בעיה שיש על זה התייחסות גם בהמשך. הרי כל הזמן העבד הזה אומר, אני עבד. הוא הגיע לחרן, מה הוא אומר? עבד אברהם אנוכי. אז איך אתה אומר שהוא שחרר אותו? והשם ברך את אדוני. אדוני, איזה אדוני? אז צריך לומר שהוא שחרר אותו רק אחר כך. אבל אם ככה הוא עשה את הקידושים. אז הוא מציע, נדמה לי שזה בהמשך, הרב טובולסקי אומר, אולי הוא שחרר אותו עם גט על תנאי. נתנה לו שטר שחרור על תנאי. אם השידוך יצליח, אתה משוחרר כבר מעכשיו. ואם השידוך לא יצליח, אז אתה עוד לא משוחרר. ממילא כשהוא חזר, או אחרי שהוא הצליח בשליחות שלו, אז התברר שהוא כבר לא היה עבד. אבל כשהוא דיבר את זה, הוא עדיין היה עבד, כי הם עוד לא הסכימו. לכן הוא אמר, עבד אברהם אנוכי. אבל גם כשהוא חוזר, כשהוא שואל את מי זה, אז הוא אומר לה... הוא אדוני. על מי הוא אומר? על יצחק. למה? כי אברהם כבר נתן לו את הכל. עכשיו נתן לו, אז יצחק, אם הוא עבד, אז הוא עבד של יצחק. ואם הוא עבד של יצחק, אין בעיה? מה? עבד של יצחק, לא, אתה צודק, זה לא יעזור. עוד הרב, אם אני לא טועה, היה זה שאמרת, שהיה טענה על אברהם, כי הוא לקח את אליעזר למלחמה. נכון. שלמה הוא לא ישב ללמוד תורה. נכון. אז רואים שהוא יושב ללמוד תורה גם קודם. טוב, אין לי תשובות לשאלות שלכם, מצטער מאוד. מצטער מאוד. עכשיו בעניינים של הזיווגים והשידוכים, כבר דיברנו בתחילת השיעור, אבל מעניין, בעמוד 55 יש מתוך הגיליון הזה של דברי שיח מרב חיים קניבסקי, אז כמה דברים מעניינים, אבל יש כאן דבר מעניין. יהודי הגיע כאוב לרבינו וסיפר שירס את ביתו והתחייב סכום גדול מאוד, וכעת הוא רואה שהבחור אמנם ירא שמיים אבל בינוני, לא כמו ש... בעמוד 55. ולא כמו שהוא חשב שהוא מר ברבשי. אז שאל אותו רב חיים, תפילין הוא מניח? אמר לו, כן. אמר, נו, אז הוא כבר שווה הרבה יותר ממה שנתת. כן. מה? שלחו כסף להביא את הקלה. היום הקלה צריכה להביא כסף שלה. לא נכון. תמיד הקלה שילמה, חוץ מאצל רמאים. כן, בתואל ולבן. והראיה, שכשרחל ולאה, כשהוא אומר להם, יעקב, בואו נברח מפה, אז מה הם אומרות לו? הוא הרי מחר אותנו. הוא הרי מחר אותנו. מה זאת אומרת מחר? התשובה היא, הוא לא נתן בנדוניה שום דבר. תמיד הקלה צריכה לתת נדוניה. זה לא דבר שהתחדש בזמנים שלנו. יש גם תוספות. תוספות אומר שלא לחתן אישה כשהיא צעירה מאוד. אז תוספות אומר, אז איך אנחנו נוהגים לחתן כשהן צעירות מאוד? תוספות מסכת כתובות. עונה התוספות, בגלל הגלות, עכשיו יש לך כסף לחתן אותה, תחתן אותה. מי יודע אם אחר כך אין לך כסף לתת נדוניה? הנדוניה היה תמיד. הבא צריכה לתת נדוניה. יכול להיות לו כאלה סכומים, זה לא דובר. אבל ודאי שאדם צריך לתת לביתו. אז אצל הרמאים האלה, אתה לא יכול ללמוד בהם שום דבר. מה עשה כבר לחפות מכאלה? מכאלה? למה נקרא שמו לבן? כי מי שהיה רואה אותו היה מלבין מפחד. הכי טוב לברח באחד כזה בהקדם. לכן קראו לו לבן, אף על פי שכל העסקים שלו היו בשחור. כל המדברות מהשם שלו, הכל שחור. כן. טוב. יש כאן דברים מאוד מעניינים, כדאי לקרוא את הסיפורים האלה, גם את העמוד הזה, ואחר כך, אחר כך יש עוד סיפור, או, עכשיו הגענו ל... טוב, האמת היא, זה דברים יותר מפורסמים, הבד קוידש הזה הוא קצת מפורסם.
בעמוד, כן נגיד את זה, 61. רב ברל פוברסקי שואל, מה הולך כאן? יש לנו את אליעזר, שהוא אדם שלומד אצל אברהם אבינו, הוא דולה, הוא משקה מתורתו של רבו, אדם מסודר בדעות, השכל שלו נמצא במקום. רק מה? הוא זרע של כנען. במשפחה אצלו בגנים עובר מידות לא טובות. אבל הוא עצמו, לעומת זאת, אברהם אבינו שולח את אליעזר, לא, לא, אתה ארור, איתך אני לא רוצה לעשות חתונה. תלך שמה. הוא מגיע לשמה, מה השם ישמור ויציל. אנשים גנבים, שודדים, עובדי עבודה זרה, הכל. רק מה? וממילא בדעות הם מקולקלים מאוד. מה כן? יש להם בגנים מידות טובות. אז מה מעדיפים פה? אז מה מעדיפים פה? איך אמר הוא כנען על יתר לבד אברהם עצמו? הוא עצמו היה כנען, ככה כתוב בפרקת רבלזר. אבל בסדר. הוא חזר לכנען ברוך אחרי שהוא... אחרי כל מה שאתה אומר, אליעזר היה בדעות מתוקן מאוד. הוא היה עבד אברהם. והמושל בכל אשר לא שהיה מושל ביצרו כמו אברהם אבינו. הוא היה מתוקן מאוד בדעות. רק מה יש לו בתורשה? יש לו איזה גנים לא טובים. במקום זה, הוא אומר, תשמע, שמה, תלך, תיקח משם. מה יש שמה? עושה מושחתים שבמושחתים. בסואל, לובון, מושחוסים, דורות של מושחוסים. ועובדי עבודה זרה, עובדי עבודה זרה עוד בנוסף. רק מה, בגנים יש להם, עובר מידות טובות. מה צריכים להעדיף? אומר רב ברל פוברסקי, זה בדיוק מה שאברהם אבינו לימד אותנו. שהמידות הטובות עדיפות על הישרות הזאת של השכל. ומה יהיה ברגע שיהיה מידות טובות, והיא תבוא אצלנו, היא גם תלמד מאיתנו. קיים לו בגנים. מה? כבר קיים בגנים. בגנים זה קיים, מידות טובות יש, אם יש מידות טובות היא תלמד מאיתנו והכל יהיה בסדר. זה מה שהוא אמר. מה בסוף התברר? שרבקה אמנו הייתה מתוקנת גם בשכל כבר. איך הגיעה אליה? איזה סמינר היא למדה? איזה סמינר היה בחרן? התשובה היא, היה לה מיינקת. איך קראו לה? דבורה, מיינקת רבקה. והדבורה הזאת, היא הייתה כנראה יריעת שמיים ולימדה אותה. אז היא הייתה מתוקנת גם בדעות. ומה קרה כשהיא התחתנה רבקה? היא השאירה את דבורה שם, אפילו שהיא הייתה מי נקטה. היא השאירה אותה שתלמד על את הילדים שם. ולכן, אחר כך, כשיעקב חוזר חזרה, ותרו דבורה מיינקת רבקה, אין לנו מידע עליה. רק זה אנחנו יודעים, שהיא הייתה מיינקת רבקה וחינכה אותה טוב. אבל היסוד אצל אברהם אבינו היה, שגם אם היא לא בדעות זה, אבל אם יש לה מידות טובות, זה בסדר. תביא אותה הנה, יהיה בסדר. כך אומר רב ברל פוברסקי בעמוד 61. מינקת באה איתה. מה? מינקת... לא באה איתה. כתוב. מה כתוב? מינקת. מה שכתוב, הדבר היחיד שכתוב עליה זה ותמות דבורה מינקת רבקה. את מינקתה. כתוב את מינקתה? כן. אפשר גם לחתום באגה, כי אברהם הייתה בסדר, וכשהיא חזרה לגילולי... לגילולי בית אביה, כן, אבל עדיין... נכון, וישלחו את רבקה אחותם ואת מי נקטה. אבל זה לא רבקה, זה לא הדבורה הזאת. כנראה היה עוד אחת. כי הדבורה הזאת הרי נשארה שם. מה? אני אגיד לך תכף איפה זה כתוב. ככה הוא אומר, הנה. וכשהלכה רבקה לבית יצחק, הניחה את מי נקטה שם כדי שתגדל ותחנך את בנות אחי הלבן. איפה? בוא שנייה, בוא, אתה צודק שאתה שואל איפה זה כתוב. אז בוא נראה, שנייה אחת. כשיעקב אבינו חוזר, אז כתוב, אתה מות... בוא נראה איפה זה. יעקב אבינו חוזר זה בפרשת וישלח. צריך להיות שם בסוף פרשת וישלח, נכון? לא, מי שנשארה, אם לא יחצו רחל ולהקהלת, ממי למדו? איפה? מלבן למדו. איפה דבורה? הדבורה הזאת מלבן למדו. מבן אבא, מנקת. מנקת עצמה עבר למדו. איפה שהיא למדו, למדו.
מיינקת רבקה, וזה פרק למדעי פסוק ח'. מה אומר רש"י? מה העניין דבורה בבית יעקב? אלא לפי שאמר רבקה ליעקב ושלחתי ולקחתי חמישם, שלחה דבורה אצלו לפדן הרם לצאת משם, ומתה בדרך. אז היא כן הייתה בארץ ישראל, והיא שלחה אותה לקרוא לה. אז זה לא כמו שהוא אומר. אולי יש לו מקור אחר? לא יודע. טוב, שר כוח על ההערה. עכשיו וורט נחמד וכזה, זה רק וורט, לא פשט. אומרים בחתונה, אומרים ככה, אשר ברא ששון ושמחה, גילה, רינה, דיצה, חדווה, אהבה, אחווה, שלום ורעות. מהירה השם אלוקינו ישמע בארץ יהודה. אז הרב יהודה שוורץ שלח, הוא מצא באיזה מקום, שבעצם השפיץ שמחה, הדרגה הכי גבוהה של שמחה זה ששון. ומאחלים שיהיה ששון. אם לא יהיה ששון, לפחות שיהיה שמחה. אם לא שמחה, לפחות גילה. אם לא גילה, לפחות רינה. דיצה, חדווה, אהבה, ואם לא זה, לכל הפחות שיהיה אחווה. שלום, רעות, רעות, רעות. אם גם זה לא יהיה, מהרה יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כולם ישמעו, מהר מאוד כולם ישמעו מזה. אז כתוב שהעבד הגיע ויפתח את הגמלים. למה הוא פתח את הגמלים? למה הם היו צריכים להיות זמומים? לא יאכלו בדרך. אז כולם שואלים, פנחס בן יויר, חמור שלו לא אכל לא מאוסר. אז אברהם אבינו, הקדושה שלו לא הספיקה, אלא שהגמלים שלו לא יאכלו. אז יש לזה כמה תירוצים. אחד התירוצים זה שהוא לא רצה שילמדו ממנו לשחרר את הגמלים לא זמומים. הרי בסדר, הגמלים שלו לא אוכלים, אבל מה כולם יגידו? אני גם שחרר לא זמומים, הנה, אברהם אבינו גם. אז על זה ראיתי וורט מאוד יפה, סליחה? גם מה בטיבו אוכל בהתחלה ובסוף, לא אוכל באמצע כלום. לא אוכל באמצע כלום? גם כשיש לו הזדמנות? במדבר הוא לא אוכל כי אין מה. השאלה אם יש לו הזדמנות, הוא לא... כל בהמה אוכלת, אין דבר כזה. רבנו אכל במדבר. יש סיפור עם העיוור. עם העיוור. זה לא היה הצור שלו, זה של יתרו. רבותיי, אז ראיתי וורט מאוד יפה. כתוב, יחלקו בגדיי להם, ועל לבושי יפילו גורל. בגד זה מלשון בוגד. לבוש זה המצוות שבן אדם עושה, זה הלבוש שלו. חלוקא דרבנן. לעומת זאת, העבירות שבן אדם עושה זה בגד, מלשון בגידה, הוא בוגד בקדוש ברוך הוא. אנשים מסתכלים, אתה יודע למה אני קורא קריאת שמע בעשר? שמעתי שהיה פעם איזה אדמור שקרא גם כן בעשר, אז אני למדתי את זה ממנו. וקריאת שמע למה, על המיטה למה הוא לא קורא? זה הוא למד מהבריס קירוב. ואת הזה, זה הוא למד בקיצר גוי גמור, והכל הוא למד מהרבנים. באים, אומרים לו, תגיד, הצדיק הזה שאתה אומר שהוא קרא קריאת שמע בעשר, אז אתה יודע, אבל שהוא גם כן היה צם שני וחמישי, וגם היה כל הלילה לומד תורה, וגם, עזב, צם שני וחמישי, אף אחד לא ראה בצד הוא אכל. זה, אומר, זה הכוונה. יחלקו בגדיי להם, שהם רואים שאני עושה משהו שלא נראה על פי שולחן ערוך, זה הם כבר לוקחים. את הבגדים, את הבגד, בגידה, זה הם לוקחים להם. ועל לבושי, ומה עם כל מה שאני עושה מצוות? זה יפילו גורל על זה. זה לא כלום, זה לא... זה ככה לומדים, ולכן אברהם אבינו את הגמלים שלו שלח זמומים מהבית. כי אחרת את זה מה שהם לומדים מאברהם. לא הכנסת אורחים, ולא קבלת פני השכינה, זה לא. מה כן היו לומדים? שאפשר לשלוח את הגמלים בלי זמר. אחד אומר, למה הוא זמם את הגמלים? את הבהמות, למה צריך לזמום אותם? הרי הם לא אכלו. בדרך של... כן, הוא ידע שהוא הולך לעשות שידוך. הוא אומר, כשהולכים לעשות שידוך, את הפה של הבהמות צריכים לסגור. אחרת הם יקלקלו. יש עוד כמה בהמות שיתו. כמה הזדמנות.
הוא שואל, הרב מיבניאל, זה ששלח גם שבוע שעבר, הוא שואל, הוא לא מזדהה בשם שלו, אז אני אומר הרב מיבניאל. הוא שואל בשם הרב רב נפתולי מרופשיץ, מה הלחץ הזה, אקרנה לפניי היום, מה הלחץ? הוא הגיע הרי 4:00 PM, עוד 50 דקות שקיעה, מה הלחץ? היום, מה היום? תן לזה להתבשל, עוד אין לך הצעה אפילו. אתה יודע, תבדוק, תברר, מה הלחץ הזה? אז הוא אומר שרבינו, זאת אומרת רב נחמן מברסלב אומר, אדם צריך לחיות כאילו שיש רק את היום הזה. כתוב בעוד מקומות, אדם צריך לחיות כאילו יש רק את המצווה הזאת, רק את היום הזה, ו... הוא יחיד בעולם. והוא יחיד בעולם, בדיוק, שלושה דברים. אבל כנראה שרב נחמן עושה רעש מהעניין הזה שבן אדם יחשוב, זהו, רק היום יש לי. אם יש לי רק את היום, אז זה לא פשט, בסדר, היום אני אעביר את התפילה, מחר בעזרת השם אני אתחזק. אין מחר, מחר לא קיים, היום. אז אומר, אצל אברהם אבינו בוודאי שהיה העניין הזה, ואיפה רואים את זה? אברהם בכל דבר אמר היום. איפה זה? כן. זה אני עכשיו קורא בעמוד 72. אז הוא אומר, האבות הקדושים הלכו בדרך הזאת, ולא שמו לנגד עינם קיים את אותו היום בלבד. ועל ידי זה עשו הרבה מאוד בכל יום. וזה מה שכתוב, ואירה אל האבות. ואירה אל אברהם ולסרק מיליעקב. אז רש"י אומר, אל האבות. מה זה אל האבות? האבות, ראשי תיבות, היום אם בקולו תשמעו. ואירה אל מי? אל מי שהיום, חי את היום. אליעזר עבד אברהם, ודאי שלמד אצל אברהם, אבינו את כל היסוד הזה. ממילא, אז הוא אומר להם, אני היום יצאתי. היום הגעתי. אצלי הכל זה היום. בגלל שאצלי הכל זה היום, אז גם היה לי קפיצה סדרך, וגם ביקשתי שהיום נגמור את המצווה הזאת גם כן. כי אין מחר, אצלי, לא יודע מה יש מה, היום. היום צריך לגמור. היום שומע, אם כבר מדברים את זה... יפה מאוד. אם כבר מדברים את זה, סיפר לי פעם רב ראובן, זיכרונו לברכה, רב ראובן קרנינשטיין, אמר לי שהיה פעם שבע ברוכס, שהשתתף גם הרב פינקוס, זיכרונו לברכה, והיו עוד הרבה תלמידי חכמים, ודיברו שם, וזה, הרב פינקוס קם לדבר, ודיבר, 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 וכבר נהיה מאוחר. אז בסוף, מאחד המשתתפים, חברים, תלמידי חכמים, אמר לו, רב שמשון, גם מחר יום. אז אמר לו, וגם היום יום. נכון, אתה צודק, גם מחר זה יום, אבל היום זה גם יום. מה? כן, המלאק, הוא גם מביא את זה, כן. עכשיו שאלה מאוד מעניינת ששלח הרב אהרון דוב רוזנטל. השאלה, התחברתי אליה, התשובה פחות. אבל השאלה היא מאוד יפה. כולנו יודעים שהוא אמר את התנאי. היה נערה שאומר לה, עתיד הכתב ושתה ומה שתה וגם. נגמלך שקה. נגמלך? אשקה. אשקה, מה יהיה? התשובה היא, הוא אמר אשקה. היא תגיד לי, וגם לגמליך אשקה, היא הנערה. היא הגיעה, אז הוא אמר לה, תני לי לשתות. היא אמרה לו, שתה, וגם לגמליך אשאב. ככה היא אמרה. זאת אומרת, הוא ביקש אשקה, היא אמרה אשאב. אז מסבירים, הבי סלבי מסביר, למה הוא אמר שהיא תגיד גם לגמליך אשקה, ושהיא נותנת לו לשתות, זה לא מספיק. אומר, הבי סלבי היה פה יסוד שכלי מאוד. היא תיתן לו לשתות, אבל בן אדם לא שותה, הוא לא גמל. הוא ישתה קצת. מה יישאר בדלי? כל המחלות שיש לו בתוך הפה. אז אם היא בחורה עם אחריות, צריכה לשפוך את זה על הרצפה, והולכת לקחת מים חדשים. אבל לשפוך על הרצפה זה יפגע בו. אז אם היא בחורה עם אחריות ועם שכל, אז תגיד, וגם לגמליך אשכה. אני גם אתן להם. ואת מה שישאר, כאילו תיתן לגמלים, ואז היא תלך. וזה יהיה מראה שגם יש לה שכל, וגם אחריות, וגם לב טוב. אבל היא הבינה את כל החשבון הזה, והיא הבינה שאם היא תיתן רק את מה שנשאר בדלי, היא תיתן לגמלים, אז הוא יבין שזה רק בגלל שהיא מפחדת מהמחלות שלו, אז זה עדיין נפגע בו. אז היא אמרה לו, וגם לגמליך יש אב. עד כאן, מצוין, זה ידענו תמיד. הוא עכשיו העיר, ולא שמתי לב לזה עד היום, כשאליעזר מספר את כל הסיפור בבית שלה, אז הוא אומר להם ככה,
ויוסף לפניו עבד אברהם אנוכי, ואבוא היום אל העין, ואומר, השם אלוקי אדוני אברהם, אם ישך למצליח דרכי אשר אנוכי הולך עליה, הנה אנוכי ניצב על עין המים והיה העלמה היוצאת לשאוב. ואמרתי לה, השקיני לה מעט מים מקדך, ואמרה אליי, גם אתה שתה וגם לגמליך אשאב. זאת אומרת, הוא מספר להם שבתנאי שלו הוא אמר, וגם לגמליך אשאב, אני תרם אחלה לדבר, והנה רבקה יוצאת. אמרתי לה, השקיני נא, ותמהר, ותורד קדם מעליה, ותאמר שתה וגם גמליך אשקה. הוא הפך את זה לגמרי. למה? זו השאלה שהוא שאל, הוא מביא גם תירוץ, פחות התחברתי לתירוץ, אז אני לא אומר אותו. אבל השאלה היא מאוד מעניינת, לא שמתי לב לזה עד היום. התירוץ בעמוד 73. מוריי ורבותיי, יש לכם חומש? אם יש לכם חומש, תפתחו, ואם אין לכם, אז תקשיבו טוב. אני הולך להגיד לכם שאלה מאוד יפה, ותירוץ עוד יותר יפה. העבד הזה עומד, והוא אומר, הנערה אשר אומר אליה, והיא רצה ומביאה, הוא השתכנע כבר? מה? בדיוק. ותאמר שתה, אדוני, ותמהר, והאיש משתאה לה. מחריש, לדעת, הצליח השם דרכו, אם לא, הוא עוד לא יודע. ויהי כאשר כילו הגמלים לשתות. ויקח האיש שני זמזב וכמשקלו, שני צמידים על ידיה. זאת אומרת, עכשיו הוא השתכנע. מה קרה? שהגמלים גמרו לשתות? מה שכנע אותו עכשיו? כל התנאי שלו כבר התקבל, ויותר מהתנאי שלו, וזה עוד לא שכנע אותו בכלל. פסוק לפני כן כתוב. ותמהר, ותאר כדה אל השוקת, ותר עוץ עוד אל הבאר לשאוב, ותשאב לכל גמליו. והאיש משתאה, הוא עוד לא יודע. פסוק הבא, ויהי כאשר כאילו הגמלים לשתות, ויקח האיש נזם זהב. מה קרה? מה שכנע אותך עכשיו? מה? עד שגמרו, הרבה מים, הרבה פעמים. בינתיים היה עוד הרבה שאיבות, אתה כבודו אומר? לא יודע, אולי? נו, לא היה, היום לצאת היום באתים, לא היו צמאים. הספורנו אומר תירוץ פשוט. גם פה הוא משנה, גם פה הוא מספר להם שקודם הוא שאל בת מיד. זה נכון, זה רשי מאיר, זה רשי מאיר. מוריי ורבותיי, אומר הספורנו. איזה תירוץ. אומר הספורנו, הוא ראה שהיא עובדת, הוא ראה שהיא שואבת, הוא ראה הכל והוא עדיין השתאה. למה? יש מצב שבסוף היא תגיד לו, ומה חשבת שכל זה היה בחינם? שלם. שלם. כאשר כילו הגמלים לשתות והיא לא ביקשה כסף, אמר וואלה, זה שייך לאברהם. אם היא עושה כאלה עבודות בלי לבקש כסף, זה שייך לאברהם. הוציא נתן. הספורנו נמצא בעמוד 77. וזה היה, כאשר כילו הגמלים לשתות, וזה היה זמן מה בהכרח אחר שהשלימה לשאור. וראה שלא הייתה מבקשת דבר, אבל היו כל מעשיה על צד החסד הגמור, אז הוא הוציא. הנה יפלוי. נהוג לתת לקלה תכשיטים מזהב, כידוע. מה הסיבה שנותנים בתכשיטים מזהב לקלה? זהב לא מחליל. לא מחליל. תשובה יפה, נכון. סיבה נוספת, הוא לא מחליט, ואז מה זה אומר? שגם הזיווג פה יעלה יפה, שלא יחליט, כן? או, אז אמרנו בעבר, היא נותנת לו שעון, הוא נותן לה זהב. למה? כי נשים לא חטאו בחטא העגל, והגברים חטאו, למה? כי באו שש, התבלבל להם הזמן. אז היא נותנת לו שעון, אומרת, תעשה טובה, פעם הבא תסתכל בשעון, לא לעשות שטויות. והוא אומר לה, שמעי, את לא חטאת בחטא העגל, מגיע לך, הנה לך זהב. היום תירוץ חדש, למה נותנים זהב? בעמוד 82, מהספר דרש יעקב. כתוב בפרשה, במדרש על פרשת תרומה, אמר רבי שמעון בן לוקיש, לא היה העולם ראוי להשתמש בזהב, ולמה נברא? בשביל המשכן ובשביל בית המקדש, שנאמר, וזהב הארץ ההיא טוב, ועל זה נאמר, ההר הטוב הזה והלבנון, אז זה רק לבית המקדש, כל הזהב נברא בשביל בית המקדש. הולכת אישה להקים בית, רוצה החתן לרמוז לה, את יודעת, זה לא שהולכים פה עכשיו לעשות זה, אנחנו הולכים להקים בית של השראת השכינה,
כדי לרמוז את זה, נותנים תכשיטים מזהב. בשביל זה נברא הזהב. בשביל לבנות בית מקדש. אז שתדעי מה אנחנו הולכים לעשות. זה לא משהו משחק. זה רציני. הולכים לבנות בית להשם. לכן עושים את זה. הסבר יפה. דבר אחרון להיום בלי נדר. נראה לי זה דבר אחרון להיום. לא, זה לא יהיה אחרון. אבל עכשיו עוד דבר. שהוא שואל אותה, טוב, נתן לה כבר את הנזמים ואת כל הזה, עכשיו הוא שואל אותה, תגידי, בת מי את? אז היא אומרת לו, בת... הוא שאל אותה שתי שאלות, בת מי את? היש בית אביך מקום לנו לליד? והיא עונה לו, בת, על ראשון ראשון אנחנו נכון, בת בתואל אנוכי, בן מלכה שילדה לאחור, ותומר אליו גם תבן גם יספור. כאילו, ובאמצע מה היה? היה לה טלפון באמצע. כאילו, זה דיבור אחד, אז למה כתוב פעמיים ותומר? על זה שלח לי שמעון מאיר בן יעקב. בן יעקב, אולי זה משפחה. שמעון מאיר בן יעקב, בעמוד 83. הסבר יפה מאוד. כתוב בגמרא, מברך ראהו בקול גדול. מה זה? אדם שהולך ברחוב ואומר, איי, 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 אתה יודע, מוישה, איזה כיף להתארח אצלו, אתה כבר שם לך, מביא לך. זה לא בסדר, אסור לעשות את זה. ומילא, כשהוא שאל אותה בת מי את, לא הייתה שום בעיה, אמרה לו, אני בת של זה. מה שאלת עוד? אם יש לנו מקום אלינו, בוא שנייה הצידה. כן, אפשר ללום אצלנו, אפשר גם לגמלים, או זה לא מסתכל בכל גדול. לכן כתוב פעמיים, ואתה אומר. זה היה תשובה אחת, שזה כולם יכולים לדעת, וזה תשובה בצדר. תשובה יפה, זה הסבר יפה מאוד. אחרי שהוא קיבל את כל העניינים, אז כתוב שהוא בירך אותה לבן, אחותינו, תהי לאלפי רבבה. מה הסיפור שלו עכשיו? לפני שהיא הלכה, לא? לפני שהיא, כן. אחותינו, את תהי לאלפי רבבה. מה אתה רוצה? אומר על זה, אומרים, שהוא הרי לבן, מסתומי, הבטיח לאחותו לדוניה עד לפה. שיגיע למעשה, אצבע משולשת. אז אמר לו, ומה עם מה שהבטחת? הוא אומר, מה הבטחתי? אומר, הבטחת רבבות, אלפים הבטחת. הוא אומר, נכון, התכוונתי אליה. אחותינו, את תהי לאלפי רבבה. מה שהבטחנו זה התכוונתי אלייך. את האלפים ואת הרבבות. זה הקלה, היא שווה את זה. מה אתה... דבר אחרון להיום, בלי נדר, ואומר אל אדוני, אולי לא תלך האישה אחריי. דרשו חז"ל, מה זה אולי? אליי. שואל הגאון מווילנה, הוא שאל, מה אתה רוצה ממנו? ואם היא לא תרצה, מה אתה רוצה שיגיד? שאל. עונה הגאון מווילנה, פורסם, שאולי ופן זה שני דברים שונים. פן זה אם, ואני לא רוצה שזה יקרה. אולי זה אם, ואני רוצה שזה יקרה. אולי יחוס עם אני ואביון, אולי ירחם. ועוד דוגמאות הוא מביא הגאון מווילנה. כאן הוא אמר, אולי לא טובה האישה. אתה לא רוצה שהיא תרצה. אתה רוצה את זה אליך. אז לכן הוא נתן לו נזיפה, שלא תעיז לקחת את הבן שלי שם. טוב. שואלים כולם, ומה נעשה אם אולי ימושני אבי, והייתי בעיניו כמתעתע? לפי ההסבר של הגאון מווילנה, שאולי זה אני רוצה שזה יקרה. אז כבר בכל אליהו שואלים את זה, ומתרצים, לא, הוא באמת רצה שזה יקרה. למה? כי הוא לא היה שלם עם כל הלוואי שימשש אותי וימצא אותי וגמר. ככה מתרצים בכל אליהו. דבר אל חוברסקי אומר, תירוץ יפה מאוד. הוא אומר, אנחנו רואים שכשמקבלים מישהו גדול ברכה, הכי טוב זה שישים את הידיים. איפה? וישם את ימינו על ראש אפרים ואת שמאלו על... מה זה נוגע, הידיים? לא, רואים שזה הברכה עובר דרך הידיים. אצל משה רבינו, שהוא בירך את יהושע, כתוב עם שתי הידיים, הקדוש ברוך הוא אמר לו עם יד אחד, הוא שם שתי ידיים, כל הברכה שתעבור. יעקב אבינו מאוד פחד שאבא שלו יתפוס אותו. אבל בכל זאת הוא רצה שזה יהיה, שאבא שלו ימשש אותו, למה? כי אם הוא ימשש אותו, אז זה יהיה הברכה עם הידיים על הראש. אם ככה, אולי ימושה עיני אבי. אני ארוויח את הברכה עם הידיים על הראש. מה? לא משנה, מי אמר שהברכה עוברת עד פה? כתוב, הייתי בעיניו כמתעתע. הוא אומר שהוא אומר שזה לא טוב. הוא אומר, אף על פי שאם הוא ימושני והייתי בעיניו כמתעתע, ויש לי סיכון גדול בזה, אבל בכלל אני ארוויח את הברכה עם הידיים על הראש. זה מה שהוא רצה. זהו.
עד כאן להיום, תהיו בריחים כולכם, תודה רבה שנשארתם כל כך הרבה זמן היום. רבי חנניה. Thank you.